בין מסיעי המשואות בערב יום העצמאות השנה תהיה גם פרופסור מרסל מחלוף, והסיפור שלה הוא סיפור מעורר השראה של ילדה שעשתה את הדרך ממרוקו לפסגת האקדמיה הישראלית, וזה לא היה קל. פרופסור מרסל מחלוף, שלום לך גברתי, לילה טוב. שלום, ערב טוב. קודם כל ברכות. המון תודה. קחי אותנו אל הרגע הזה שבו את מתבשרת על חלקך במעמד המכובד הזה. זה קטע היה מאוד מיוחד, חיפשו אותי במעבדה, ולא התרו אותי, זה היה חול המועד פסח, והעבירו לי את המסר, הרמתי טלפון, שאלו אותי לאן, איפה אני נמצאת, אמרתי להם באוטו, בדרך, ואז התחילו לדבר איתי ולומר לי, את מכירה את טקס יום העצמאות וכולי, ואמרתי כן. אז את נבחרת להדליק משואה, ופשוט כמו רעם ביום בהיר, עצרתי בצד את הרכב, התחלתי לבכות. כן. זה הכל, ככה זה התחיל. מה, זה היה בכי של התרגשות? מאוד, מאוד, מאוד. זה טקס מאוד חשוב, טקס מאוד חשוב לי. שאני מלווה אותו בכל אופן, בכל יום העצמאות, דרך הטלוויזיה כמובן. כן. מעריכה אותו מאוד. וזה עשה המון. פשוט מאוד. ומה היה שם בבכי הזה, פרופסור מחלוף? הילדה הקטנה שעלתה ממרוקו וגדלה עם אימא וסבתא והתמודדה עם לא מעט קשיים? או פרופסור מחלוף הדיקנית בפקולטה בטכניון שכבר חתומה על פיתוח מאוד מאוד חשוב? זה גם וגם, אבל בעיקר לאן שהגעתי באמת, המדע, המחקר, ההישגים, המקום המכובד שבו אני נמצאת, הטכניון. כמובן, אי אפשר, הם לא יכלו להחמיץ את הרקע, איפה שנולדתי, איך שהגעתי לארץ, על המאמצים של אימא וכו'. בסופו של דבר הגעתי לאן שרציתי להגיע, והפיתוחים שאני מאוד מקווה שאני אוכל להביא אותם לידי מימוש בניסויים בבני אדם, ושיצליחו. זו התקווה שלי. שזאת בעצם המשימה עכשיו, נכון? כלומר, זאת אותו המשימה. פיתוח שלך בתחום הולכת התרופות לסרטן, שאת נכון. רוצה להפוך אותו, ליישם נכון. אותו למעשה. יש לנו כמה פיתוחים במעבדה, אבל זה הפיתוח המרכזי שקיבל אישור פטנט. הפטנט אושר לפני מספר חודשים, גם בארצות הברית, גם באירופה, והמעבדה חוקרת אותו בעזרת התלמידים המדהימים שיש לי במעבדה. אנחנו חוקרים אותו כבר מ-2010, והגענו כבר להמון המון תוצאות בבעלי חיים. ועכשיו אנחנו מנסים לגייס את הכסף כדי להגיע איתו למסחור ולניסויים קליניים. אני רוצה בכל זאת, פרופסור מחלוף, מילה על הילדה מרסל. אני יודע שאת ממעטת לדבר על זה, אבל אני חושב שיש חשיבות דווקא לספר את הסיפור הזה לקראת הערב החשוב שאת הולכת לקחת בו חלק. מה תסכימי לשתף אותן? זה חשוב, נכון, כי באמת, הגעתי מבית מאוד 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 מיוחד. הורים, אימא שעשתה עלייה יחד עם הסבתא, ולא היה קל, אבל הרבה חום, הרבה חום ואהבה והשקעה. כשלימודים זה בטופ, תמיד זה חשוב. חייבים ללכת לבית ספר, חייבים לחזור הביתה וללמוד, כן. ולהשקיע ולהגיע למשהו, כי תמיד אימא שלי אמרה לי, אני לא רוצה שתצאי כמוני. וואו. ואת זה אני לא שוכחת. אני בת יחידה, וזה טבעי שאנחנו בעצם גדלנו יחד במדינה. היא ומה שהיא קיבלה במרוקו, ואני, מה שאני קיבלתי בארץ ישראל. בסופו של דבר זה הוביל לאן שאני נמצאת בו. פרופסור מרסל מחלוף, אני מודה לך מאוד, כבוד גדול שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה לך, תודה רבה. כבוד הוא לי שהעניקו לי את הזכות הזאת להדליק משואה השנה. בעיקר השנה בשנות ה-70 לישראל. תודה. המון תודה. תודה רבה. תודה.